ברוכים הבאים, אני שמחה שאתם פה איתי. אני התבקשתי או רציתי יותר נכון לדבר איתכם על למידה חוץ כיתתית בתוך המוזיאון. זה משהו שגם מתאים ללמידה משמעותית, לרפורמה שלנו, לתוכנית הלימודים שלנו באומנות וגם באופן אישי. אני ככה, זה מה שאני עושה בחיים. את המצגת הזאת בניתי מתוך סיור בשטח, מתוך נסיעה ללונדון שבה חרשתי מוזיאונים יום יום מהבוקר עד הערב, ובמקום לכתוב מאמר החלטתי שאני פשוט אפיק את הלקחים מהביקור הזה במוזיאונים ואנסה לראות מה אפשר ללמוד מהמוזיאונים בלונדון. וזה מה שלמדנו. אני אתחיל דווקא לא מלונדון, אלא כאן מישראל, אפליקציה חדשה, ישראלית לגמרי, שלנו, שנקראת ארטביט, אפליקציה שמאפשרת לכל אדם שמוריד אותה ליד שלה, להגיע לסיור במוזיאון, ובאופן עצמאי לסרוק את התמונות, ומיד לקבל אינפורמציה בסיסית על הצייר, על היצירה, על יצירות נוספות של אותו צייר. אני יחד עם החבר'ה מהאפליקציה הפקנו איזשהו סרטון. בתפקידי כמפקחת על האומנות החזותית במשרד החינוך, מאוד חשוב לי לקדם טכנולוגיות מתקדמות, טכנולוגיות קצה וחשיבת חקר. ולכן אפליקציות שעוזרות לנו בתיווך של הידע מאפשרים לתלמיד גישה חדשה גם למחקר וגם ליצירה. ארטביט בא כדי לקרב אנשים אל אומנות. אומנות זה משהו שיש מסביבנו כל הזמן. אחד הדברים שהכי חשובים לנו זה לצאת החוצה ולפגוש את האומנות. אתה מצלם אותה, אפליקציה סורקת, ואתה מקבל ישר אל הטלפון שלך את כל הפרטים על אותה עבודה, מי הצייר, האמן, קצת סיפור מאחורי הקלעים על העבודה. בעצם בכך שהאפליקציה הולכת איתך לכל מקום, אתה יכול ליהנות בה ברגע שאתה נפגש עם האומנות, בקליק אחד בטלפון שלך. הילדים קיבלו משימה להסתובב במוזיאון ולגשת ליצירת אומנות, והם היו צריכים לגלות מי האומן, מה הוא עשה בעבר, מה הסגנון שלו, הרקע שלו, דרך האפליקציה. ממש נהניתי ללמוד יותר על האומנים ועל הציורים. אני מרגישה שהשימוש באפליקציה שינה קצת את ההתנהלות שלהם במוזיאון, כי מה שיש לנו בדרך כלל במוזיאון זו מדריכה. בשלב מסוים אנחנו מתחילים ככה לאבד עניין, הילדים מחוברים היום לדבר הזה. הסמארטפון קרוב אלינו כל הזמן. זה הפך להיות חלק מהחיים שלנו בעצם. זה לא נפרד. זהו, זה לא נפרד. האפליקציה באמת נותנת להם את האפשרות המיידית, אוקיי, לדעת יותר. לא הייתי צריך לשאול את המורה ולעצור את ההתקדמות שלנו בכיתה. אנחנו המורים צריכים למשהו כזה, לא רק ויקיפדיות. בנינו מערכת ניהול שמאפשרת לאומנים, לגלריות, למוזיאונים וגם למורים לאומנות להעלות את כל התכנים שמעניינים אותם, ומיד כשהם מעלים, הם הופכים למזוהים על ידי האפליקציה. נקודת הרבת של מורה, אז יש המון מה שאפשר לעשות עם זה, בין אם זה דוח תערוכה, קום ללכת עם הדף והאף ולהרגיש בלחץ של זמן, אז יש להם תיעוד, יש להם גם את החומרים שבעצם קיימים כבר באפליקציה, גם את הנוטס שלהם שהם מכניסים למה בחרתי את היצירה הזאת. כל תלמיד ייצור לעצמו איזשהו מאגר, כמו שאני עושה במוזיקה, ואחר כך בשלב מאוחר יותר הוא שולף אותם באיזשהו קונטקסט, זה שם. אני חושב שאני אשתמש באפליקציה המון ללימודים שלי. אני חושב שהאפליקציה כן תורמת לתלמידי אומנות, גם בכיתה לדעתי וגם בסיורים כמו כאן. האפליקציה הזאת פתחה לי כל כך הרבה דלתות שלא הייתי מודע להם שאפשר להיפתח עליה דרך אפליקציה חברתית פשוטה. אנחנו במשרד החינוך רואים את הלמידה היום גם כהרפתקה, כחוויה, כמשהו שהילד יבוא אליו מתוך חיפוש משמעות. ולכן אנחנו מחפשים את הדרך להגיע לעולם שלו. משרד החינוך מאוד מעודד את הלמידה במדיה דיגיטלי, לכן אני חושבת ששיתוף פעולה עם כל מיני המצאות מתקדמות בתחום יכול להיות ווין ווין לשני הצדדים. היה לנו ממש נחמד, זאת חוויה שלא קשורה כל כך לכיתה וללימודים, וכאילו זה משהו שונה, משהו שונה זה משהו טוב.
אוקיי. בואו נחזור. אתם איתי? אתם יכולים לעשות וי, אני רוצה לראות שכולם שומעים. אוקיי, יופי. אז אני רק רוצה לציין עוד דבר אחד, זה לא האפליקציה היחידה, יש עוד אפליקציה ישראלית מצוינת שנקראת Come to Art, שיש שם חקר מאוד רציני בתוך התערוכות במוזיאונים, ממש עם פרטי פרטים. החסרון של שתי האפליקציות כרגע זה שהן לא מכסות את כל המוזיאונים ואת כל היצירות בעולם וגם לא בארץ, אבל במקומות שהן מכסות זה מאוד נחמד, ואפשר לשלוח תלמידים לעבוד לבד איתן, זה נהדר. אוקיי, אז אנחנו נתחיל את הסיור שלנו במוזיאונים של לונדון, נתחיל דווקא מהרחוב. נגיד שברחוב הלונדוני, האומנות זה דבר שנוכח בכל דבר. כאן למשל צילום שצילמתי במתחם המוזיאונים בווסט אנד, יש שם לא רק מוזיאונים, יש שם גלריות, יש שם אולמות קונצרטים, ומה שאנחנו רואים זה שאומן רחוב צייר שם ציור שהוא הפך להיות חלק מאוד לגיטימי וחשוב מהסביבה. אנחנו היום כבר לא מדברים על גרפיטי אלא על אומנות רחוב, וזה דבר ש הולך ומקבל יותר ויותר גושפנקה בינלאומית. אנשים שפעם, אומנים שפעם היו נחשבים לחתרניים, מסיגי גבול, לא חוקיים, היום כבר העבודות שלהם מוצגות גם בגלריות ומוזיאונים הכי חשובים בעולם, הם גם מוכרים עבודות, זאת אומרת, אנחנו רואים כל הזמן שיש דינמיקה בין חוץ לבין פנים, בין מה לגיטימי למה לא, בין המוזיאון לסביבות תצוגה אחרות. ובואו נראה רגע, הנה סתם דוגמה נוספת, איזשהו שביל, טיילת בלונדון, מצד אחד יש שם את הגרפיטי מאחורה, מצד שני יש שם אדם שנראה מאוד מכובד, נראה עם ידע טוב במוזיקה, הוא מנגן שם בטרומבון, וכמובן יש לו קהל שלא צריך לקנות כרטיס למוזיאון, אלא עומד ושומע את הנגינה שלו במהלך הסיור שלו. זאת זה משהו שאנחנו נתקלים בלונדון בכל מקום. יחד עם זאת, באמת לונדון נחשבת לאחת מבירות המוזיאונים בעולם, ויש שם מגוון מאוד גדול של מוזיאונים. מה שאנחנו רואים כאן שנראה קצת כמו מפעל תעשייתי, זה בעצם מוזיאון חשוב ביותר לאמנות עכשווית, הטייט מודרן. והמוזיאון הזה שהיה עד לפני, אפילו לא הרבה זמן, שנתיים, שלוש, מבצר של מודרניזם, אומנות מנותקת מהעם, עם טקסטים קשים לפענוח וכולי, עובר עכשיו מהלך לא רק של שיפוצים פיזיים, אלא גם של שינוי חשיבתי. כשהגעתי לביקור, זה היה בסך הכל לפני חודש, באפריל, מצאתי שם שלט, ואני אקריא לכם את התרגום שתרגמתי את השלט. כתוב ככה, הטייט משתנה ואנו משתנים יחד איתו. הלמידה תהיה בלב ליבו של מוזיאון טייט החדש, ותשקף את המחויבות של הטייט להעצים את הידע הציבורי ואת ההבנה של האומנות. בכל הבניין יהיו חללים בהם תוכלו ליצור מגע, להבין טוב יותר, להתווכח עם רעיונות שמעלה האומנות שבתצוגה. פרויקטים דיגיטליים ואפליקציות ניידות יעזרו לך ליצור את המסע האישי שלך במוזיאון, ויספרו לך יותר על האומנות בה אתה מתעניין. חלל חלוצי מוקדש לבחינת התרומה והקשר של אומנות לחברה, מתוך כוונה ליצור שיח פתוח, דמוקרטי ותקשורתי. כלומר, המוזיאון הזה שכל כך התגאה בזה שהוא איזשהו סוג של מקדש של אומנות, הבין שהוא צריך לתקשר עם הקהל, שזה לא מספיק רק להציג את האומנות, צריך להנגיש אותה, צריך להפוך את המוזיאון למרכז של חקר, למרכז של קשר עם הסביבה, למרכז של חינוך ולמידה. והוא מצהיר על זה במפורש, וגם אפילו מתכנן פיזית את החללים שיהיו בתוך המוזיאון בצורה כזו שהם יאפשרו כל הזמן אינטראקציה בין המבקר, הצופה, לבין היצירות.
וכמובן שצוות המוזיאון עובר את ההכשרה הדרושה על מנת שהתקשורת הזאת עם הקהל לא תהיה איזה משהו שהוא מקרי או אגבי, אלא ממש חלק מהאג'נדה של המוזיאון. אנחנו נראה שהנה זה למשל השלטים שמצאתי שם, זה האזור של השיפוצים, זה התרגום של, מצד שמאל התרגום של מה שהקראתי לכם קודם, ואת הסלוגן שלהם, Art Changes, We Change. הדיבור הכי חם היום בעולם האוצרות והמוזיאולוגיה, זה הדיבור על חוויית המבקר. ולנו, כאנשי חינוך, זה נותן יתרון. אז מה שאמרתי זה ש... לנו כאנשי חינוך, האפשרות הזאת שפתאום ירד הסימון דווקא בצד של המוזיאונים לנושא של חינוך, זה נותן לנו אפשרות, זה פותח בפנינו אופציה חדשה לצאת עם התלמידים שלנו למוזיאונים. ואני לא מדברת רק על תלמידי אומנות, ממש לא. אני מדברת על שיטות חקר שמתאימות לכל מיני נושאים. למשל, היסטוריה, אפשר ללמוד היסטוריה דרך תולדות האומנות בצורה מקסימה, אפשר ללמוד אפילו פסיכולוגיה, אפשר ללמוד גיאוגרפיה, הרבה מאוד תחומים יכולים לבוא לידי ביטוי במוזיאונים. דבר נוסף זה העניין של נושאי חתך. עוצרים, מה שאנחנו קוראים היום האוצרות החדשה, לא מסתפקת רק בשימור, לא מסתפקת רק בלהראות יצירה כזו או אחרת על הקיר, אלא כל הזמן יש שם חשיבת חקר. כלומר, צירוף של איזה שהם עבודות, אפילו מזמנים שונים, מתקופות שונות, מאומנים שהם יכולים להיות רחוקים אחד מהשני מאוד, גם בגיל, גם במגדר. אבל האוצר חושב שהיצירות שלהם בדרך כזו או אחרת מדברות על אותו נושא ותוקפות אותו מכיוונים שונים, אז האוצר עושה את החיבורים האלה. ועבור המבקר זה סוג של חידה, זה סוג של פענוח, שהוא מאוד מרתק. במקרה הזה אנחנו רואים שתי יצירות של אומנים מתקופות שונות. מדובר כאן בשני אומנים מאוד מאוד שונים ורחוקים אחד מהשני. מצד ימין זה פיליפ גסטון, אומן אמריקאי שככה פעל באמצע המאה ה-20, בין שנות ה-50 ל-80. אנחנו רואים שזה ציור שמן, מונוכרומטי, בגוונים של אפור ורוד. ומה שהוא מצייר זה סוג של מין ערימת רגליים, עצמות, יש האומרים משהו שמתקשר לקבר אחים, משהו שהוא דמוי פרסות של סוס, נותן איזושהי תחושה של אלימות שאפילו מאזכרת את מלחמת וייטנאם, את השואה, את כל האסונות הגדולים של המאה ה-20, קברי האחים. ומצד שני אנחנו רואים את ברברה הפוורת, אנחנו רואים שמצד אחד את הפסל שלה, ומצד שני אותה עובדת בסטודיו מגלפת, היא אומנית בריטית, היא פעלה קצת לפניו בתחילת המאה ה-20, וגם העבודות שלה באופן מוזר מדברות על נגד אלימות, רק שהיא עושה את זה בדרכים מופשטות, באיזשהם סמלים מלאים אופטימיות, של אחוות האדם, של איזושהי הפשטה, של מושג, של רעיון. הפסל מצד שמאל זה פסל ענק שעומד היום בכניסה לאומות המאוחדות בניו יורק. והוא עוצב שם כאיזשהו סמל לשלום עולמי ולתפקידו של האום בנושא הזה של שלום עולמי. אז אנחנו רואים ששני האומנים עסקו בנושא של התמודדות עם אלימות, אחת הגיעה לזה מכיוון של חיוביות, אמונה באדם, רוח אוניברסלית וכולי, ואחד הגיע לזה בלהראות את הדברים בצורה יותר האלימה ביותר, פשוט להזכיר לנו שאסור שזה יקרה יותר. אז אלה החתכים שאפשר גם במוזיאון לבקש מהתלמידים למצוא אותם ולראות איך נוצרים חיבורים שונים בין תמונות במוזיאון. אוקיי, אנחנו נעבור לשקופית הבאה. השקופית שמדברת על תערוכה אחרת בטייט מודרן, ושם אנחנו רואים
שני פאנלים שעוסקים בפמיניזם ובאפליה מגדרית. אנחנו רואים שהמוזיאון לוקח על עצמו גם תפקיד חברתי. מצד שמאל, מה שאתם רואים בצהוב בתוך המסגרת, זאת, היום אנחנו מתייחסים לזה כלעבודת אומנות, אבל זה התחיל כאיזשהו סוג של מחאה. קבוצת נשים אומניות ניו יורקית בשנות ה-70, שנקרא גרילה גרלס, שכמחאה על כך שנשים אומניות לא הוצגו במוזיאונים, הם הדפיסו את הפליירים האלה. מה יש בפלייר? כתוב ככה, Do women have to be naked to get into the Met Museum? האם נשים צריכות להיות ערומות כדי להיכנס למטרופוליטן, למוזיאון החשוב הזה בניו יורק? ומה שהן מראות שם זה... זה פרודוקציה של ציור של ונוס, של דלקווה, ועליה ראש של אריה. וגם למטה אנחנו רואים עוד פוסטר שהם הפיצו ותלו אותו על קירות במוזיאון, ככה בלי רשות כמובן, או בסביבת המוזיאון, כמו איזה מין פשקביל כזה. What do these artists have in common? ויש שם את כל הרשימה של שמות של אומנים. הם כולם גברים. שומעים? הכל בסדר? הם כולם גברים שהרשו לעצמם להציג בגלריות שבהן לא מציגים נשים. זאת אומרת, כלומר, הגלריה מבוססת על אומנים גברים בלבד, ובקושי מציגה עבודות של נשים. אז אנחנו רואים שמה שהיה פעם מחאתי, מה שהיה פעם הפגנתי, והיה צריך לעשות מאמץ כדי לחדור לתוך המוזיאונים, היום ממוסגר ומוצאה המכובדת ביותר על הגלריות של הטייט, על הקירות של הטייט מודרן. מצד שמאל, זה איזשהו פאנל שמצאתי תלוי ברחבי הטייט, שמדבר על פרנסיס בייקון, אומן בריטי, הומוסקסואל, שמספר את הסיפור שלו, איך בתור אומן גיי בשנות ה-70, הוא סבל מאפליה ומדיכוי, והיום, אתם רואים, לא רק שעבודותיו, כמובן שהן חשובות ביותר, מוצגות במוזיאונים החשובים בעולם, גם הסיפור האישי שלו מקביל. כלומר, היחסים בין חברה לבין המוזיאון הולכים ומתעדקים. מה שפעם, בתקופה של המודרניזם הגבוה, בשנות ה-60, 70, אמרו שהאומנות אינה מייצגת את החיים, היום אנחנו הולכים יותר ויותר לכיוון של חיבור בין האומנות לחיים. נראה לי הנה זה מה שחיפשתי קודם. זה הדף שאפשר גם למצוא אותו כמובן אונליין, שמספר... Contrasting approaches to confronting violence in artworks by the two these two seminal artists. הסבר שלם על הפרשנות הזו של איך אפשר להתמודד עם אלימות באומנות באמצעות גישות מנוגדות. נעבור הלאה. סליחה, קפצתי. וכאן אנחנו רואים מכיוון ש מה שאתם רואים בתמונה מימין זה בעצם סרטון, אבל אני לא יכולה להפעיל אותו דרך המצגת. תדמיינו לעצמכם שזה סוג של תנועה מתמדת, יש כאן איזה רכבת שנעה כמו רכבת כזאת צעצוע, ודברים נפתחים ונסגרים ומתפרקים וחוזרים, וכל הדבר הזה זאת יצירת אומנות של אומן צעיר שבעצם משתמש במדיה הדיגיטלית, ברשת, הוא אוסף כל מיני דימויים מהיוטיוב, מכל מיני מקומות, מצילומים שמתפרסמים ברשת, יוצר מזה איזשהו קולאז' שהופך לסרטון אנימציה, שהוא כבר יצירה שפועלת באופן חדש, שונה ממה שהיה בעבר. כלומר, יש כאן איזשהו... גישה חדשה באומנות שאומרת שהרשת כבר מלאה בדימויים, וכל מה שמישהו צריך לעשות כדי ליצור אומנות חדשה, זה לקחת את הדימויים האלה ולבנות אותם ולהרכיב אותם מחדש בדרך שלו, וכבר תיווצר לו יצירת אומנות חדשה. ולדברים האלה אנחנו קוראים אומנות דיגיטלית או אומנות מחשב.
ואת העבודה הזאת אני מצאתי בגלריה ווייט שפל, בגלריה שנמצאת בשכונה ככה מאוד מאוד, בוא נגיד, מהפחות טובות של לונדון, ואנחנו רואים שדווקא האומנות הצעירה הולכת למקומות הפריפריאליים, הולכת לשכונות ככה שמבחינה תרבותית בעבר לא היו בהן גלריות, וזאת הזדמנות להציג עבודות מעניינות, צעירות, במוזיאונים ובגלריות, שהם בדרך להכרה. פה אנחנו רואים שבאותה גלריה ווייט שפל, הגלריה הצעירה הזאת, כל החלל הוא חלל שכולו בנוי מיצירות של מדיה דיגיטלית. החלל כולו מוחשך, אנחנו קוראים לזה היום באומנות הקובייה השחורה. אם בעבר המוזיאון נחשב לקובייה לבנה, כלומר ריבוע שיש בו קירות לבנים שעליו אפשר לשים ציורים, היום אנחנו לצד הקובייה הלבנה גם יוצרים בתוך המוזיאונים קוביות שחורות, שזה החללים המוחשכים שמה שמאיר אותם אל יצירות האומנות הדיגיטליות. הדבר הזה פשוט מתחבר לעולם של הצעירים, של החבר'ה שלנו שנמצאים הרבה על המחשב. חלק מהעבודות הן גם מתייחסות וגם בנויות כמו משחקי המחשב שהתלמידים שלנו משחקים בהם, כלומר החוויה המוקרנת או חוויה דיגיטלית עוברת גם לחללי המוזיאונים, וזה דבר שאנחנו לא יכולים כל כך לייצר אותו בבית הספר. כשאנחנו מגיעים למוזיאון עבור הילדים אנחנו יכולים לייצר חוויה מאוד מיוחדת. מה השאלה? היא יכולה לבקר בצורה וירטואלית מבלי לבקר פיזית? כן, בוודאי. היום לכל מוזיאון, למה אני שומעת עצמי? לכל מוזיאון יש היום את האתר הווירטואלי שלו. בסדר? באתרים האלה לפעמים יש סיור וירטואלי, כלומר נכנסים לתוך גלריה וממש אפשר להיכנס ולנווט ימינה, שמאלה, ולראות את היצירות ולהתקרב אליהן, משהו כמו גוגל ארט פרויקט. אבל מה שאני גיליתי זה שדווקא המוזיאונים האלה הגדולים והמבוססים שמשקיעים הון מאוד גדול בהפקת התערוכות שלהם, הם די קמצנים באפשרות לתת לקהל לראות את התערוכות מחוץ למסגרת הווירטואלית. הם לא נותנים לצלם בתוך התערוכות בכלל. באתר שלהם יש משהו מאוד מאוד סלקטיבי, ואתה חייב לקנות את הקטלוג המודפס שעולה לפעמים אפילו מאות יורו, מאות דולרים, על מנת לשמור איזשהו זיכרון של היצירה. אז דווקא זה לא שאנחנו יכולים היום לשבת בבית ולראות את הדברים האלה. אני מצטערת, לאה, אני לא כל כך מבינה את השאלה שלך. אפשר לדבר? אפשר להבהיר את השאלה? את יכולתם. הלו? כן, דברי. סיגל, פשוט אני מלמדת ספר בראשית, ואני מאוד מחוברת לנושא המוזיאונים. חשבתי אולי יש לך איזשהו רעיון לספר בראשית מבחינה מוזיאונית. אני לא כרגע בשלוף יכולה לתת לך רעיונות לגבי סיפורי בראשית ספציפית, אבל אני יכולה להגיד לך שתולדות האומנות מלאים בסיפורים של קין והבל, של עקדת יצחק, ושבעזרת חיפוש נכון אפשר להגיע גם ליצירות, גם להבין איפה הן מוצגות, ואז אם זה אפשרי להגיע דרך גוגל ארט פרויקט ממש לחלל הווירטואלי של התערוכה הזאת, ולעשות שם סיור וירטואלי. בארץ לצערנו
רוב יצירות המופת האלה נמצאות בחול, אז בארץ, אולי במוזיאון ישראל אפשר למצוא יצירות ככה, נגיד קלאסיות מהרנסנס, שמדברות על הנושאים האלה של ספר בראשית, אבל לא הרבה. טוב, אבל תודה. כל הדברים האלה אפשר למצוא. סליחה שהפרעתי למהלך ההרצאה. לא, לא, זה בסדר. זה בסדר, כולם יכולים לדבר ולשאול. אוקיי, תודה. נמשיך. אז כאן אני רציתי להראות לכם את ה-V&A, הוויקטוריאן אלברט, שזה מוזיאון שהוא מפורסם בעיקר בזכות תערוכות של עיצוב, של אופנה. יש בו אוסף היסטורי ענק ויפהפה של תלבושות של בית המלוכה הבריטי במשך ה-500 שנה האחרונות, שבעצם נותן לנו איזשהו סרטוט היסטורי של האופנה האירופאית, המערבית, במאות האחרונות. ואני, ומעבר לתערוכות הקבועות שלו, הוא כל פעם מנסה לחדש. אגב, זה דבר שאפיין את כל המוזיאונים שהיינו בהם, הייתי בהם, שהם כל הזמן לצד התערוכות, הכוחות הקבועות השגרתיות, מנסים ליצור חיבורים חדשים. התערוכה, למה אני שומעת את עצמי? התערוכה בוטיצ'לי מדומיין מחדש, זו תערוכה שעניינה אותי מהבחינה הזו של הרב תחומיות שלה. הם משלבים מדיות ותקופות היסטוריות שונות. כאשר הציר של הנושא הוא בוטיצ'לי, האומן בוטיצ'לי, אומן רנסנסי איטלקי. התערוכה הזאת לקחה למשל מעצבים כמו דולצ'ה וגבנה, מעצבים מחשבים, מעצבי אופנה, שיש להם את ונוס של בוטיצ'לי על חליפות בגדים שהם עשו. אז זה בוטיצ'לי המקורי, ציורים, פורטרטים של בוטיצ'לי, אומן רנסנסי חשוב, מרכזי. היצירות הידועות ביותר שלו הן יצירות של ונוס שעולה מהים, והיצירה פרימוורה שמדברת על פולחן האביב. ומה שהתערוכה מראה, למשל מכאן, כאן מצד ימין, זה אומן סיני עכשווי, שעושה את הציור הזה של ונוס, של בוטיצ'לי, אבל הוא עושה אותה עם עיניים מלוכזנות, כלומר הוא מתייחס לזהות הלאומית. לעומת זאת, דיוויד לשפל, שהוא אומן של צילום מבוים, גם כן מ-2009, מביים את הסצנה של ונוס פרימוורה, כאיזשהם דוגמניות עכשוויות ואנשים חיים, שהוא כמובן מעצב אותם ומסגנן אותם. מצד שמאל אנחנו רואים את הוונוס של בוטיצ'לי המקורית. כלומר, כל התערוכה בעצם עוסקת במדיות שונות, בטיפולים שונים, בתחומים שונים, שהם כולם סביב אותו נושא. וגם שוב אני רואה בזה, זה דרך למידה של לקחת נושא מסוים, לתת אותו לתלמידים, ולאפשר להם לחקור אותו מזוויות שונות. לתקוף, זה מה שרציתי בעצם, את התמונה הזאת. תסתכלו מצד ימין, אתם רואים את החליפות של דולצ'ה וגבנה. ככה, מתחת לטקסט אתם רואים עוד אנדי וורול מצד שמאל, רואים שם איזושהי עבודת תדפס גדולה מאחורה, עבודת פופ-ארט. זרמים שונים באומנות שמתייחסים כולם לאותה יצירה מרכזית, מה שאנחנו קוראים מחווה לאומן. והיום אצלי התלמידים של אומנות מקבלים בבגרות PBL, פרויקט חדש שנקרא דיאלוג עם אומן, שהם חוקרים אומן מסוים, כמו לדוגמה פה בוטיצ'לי, ואחרי זה הם צריכים ליצור תגובה בסדנת האומנות, תגובה של יצירת אומנות שהם יצרו בעצמם כמחווה או כדיאלוג לאותו אומן או לאותה יצירה ספציפית שהם בחרו לחקור. אז הנה אתם רואים שזה קורה לא רק במוזיאונים של לונדון, אלא גם אצלנו בבתי הספר. וכאן שוב אני אדבר על הנושא של למידה בינתחומית, שילוב בין מחקר אנתרופולוגי, צילום ותיעוד מוזיקלי. הצלם פול סטרנס, צלם אמריקאי שפעל בשנות ה-30, 40 של המאה ה-20. שוב, אני לא אכנס כאן, היה כאן סרטון. בעצם מה שאני מראה פה, הדמות של האישה המבוגרת הזו,
זה בעצם שילוב של צילום אמנותי וצילום אנתרופולוגי. המוזרנים כולם נמצאים בלונדון, זה ה-V&A, ויקטוריאן אלברט. עדיין אנחנו שם. כאן אותה אישה שפול סטן צילם אותה, הוא גם הקליט שיר אירי עתיק, שהיא שרה משהו מהילדות שלה, ומה שעניין אותי לראות, האוצר של התערוכה הזאת החליט, שמאחורי הצילום יש איזה מיקרופון קטן, וכשאתה מתקרב לתמונה, התמונה מתחילה לשיר, כלומר, ההקלטה המקורית משנות ה-30, שעשה הצלם בתיעוד האנתרופולוגי שלו, של הקבוצת אוכלוסייה הזאת בצפון אירלנד, איזשהו כפר נידח, נכנס לתוך המוזיאון, ואנחנו רואים איזושהי חוויה רב חושית. מצד אחד אנחנו מסתכלים על הצילום, מצד שני אנחנו שומעים את הסאונד של השירה, ואנחנו קוראים את הטקסט מצד ימין ולומדים על הכפר האירי הזה הקטן. זאת אומרת, המוזיאון בעצם יכול להוות לנו מודל ליצירה וללמידה רב תחומית ורב חושית, כמו שזה נעשה כאן. נמשיך. ואנחנו עוברים למוזיאון אחר, רגע, סליחה, נחזור כאן, מוזיאון אחר, הגלריה הלאומית הבריטית, The National Gallery. אתם רואים את הביקוש הרב לגלריות ולמוזיאונים, זה ממש, אני הזכיר לי, המדרגות האלה שעולות לכיוון המוזיאון, הזכיר לי, זה סוג של מקדש ועלייה לרגל, כל הקהל הזה מגיע לצפות באומנות, מדובר פה ב-10 בבוקר, אנשים כבר עומדים בתור כדי להיכנס, בעיניי זה מאוד מרגש להיכנס להיכל הזה של האומנות, אנשים כל כך רוצים את זה, וזה אומר גם שאולי יש משהו נכון בדרך שבה המוזיאון הזה מנגיש את האומנות שלו לקהל. הרבה פעמים אנחנו רואים מוזיאונים שעומדים שוממים, או שיש בהם מעט מאוד תנועה, ולעומת זאת המוזיאון הזה הוא כולו תוסס ומלא, גם בילדים, בקבוצות, במבוגרים, כמובן תיירים, כל האנשים מסביב. ומה שמאוד ריגש אותי זה לראות את הקבוצות של הילדים שבאים ללמוד במוזיאון. מה זה נראה, חברת האופנה קסטרו? כן, כן, יש כמובן לכל דוגמה שאני אתן, יש דוגמאות רבות נוספות של שימושים שנעשים בצורה דומה. כאן אני אראה לכם בעצם שני דברים של פעולה חינוכית, מה שנקרא קלאסית או שמרנית במוזיאון. מצד שמאל אנחנו רואים את המדריכה, שמלמדת את הילדים על יצירה, זה יצירה של צייר בריטי בשם ויליאם הוגארת, יצירה שהיא קלאסית לילדים, על משפחה, אנגליה, במאה ה-18, קבוצה של ילדים שככה עומדים כמו לצילום פורטרט כזה רשמי, וכאן ככה אני אפילו למדתי מזה משהו, ישבתי מאחורי הקבוצה, והיא סיפרה להם, אם אתם רואים, יש כאן אחות גדולה ועוד אחות ואח קטן, וכאן יש תינוק, והיא סיפרה שתוך כדי הציור, התינוק הזה נפטר, ובכל זאת, הצייר שאל את ההורים, אז לא לצייר אותו, אז הם אמרו, בטח שאנחנו רוצים שתצייר אותו, זה בייבי תומאס, אני רואה כאן בווידאו את דבורי, אז בייבי תומאס שנפטר תוך כדי הציור, והם רוצים לתעד אותו בעזרת הציור. זאת אומרת, יש כאן איזה סיפור גם אישי, משפחתי, שהסיפור הזה מספר. הילדים כמובן היו מרותקים, שאלו שאלות, הצביעו, הגיבו בכל מיני דרכים. ומצד ימין, מה שאנחנו רואים, שזה הלוואי והיה לנו יותר אצלנו, אין את זה כל כך, את האופציה הזו, תלמידה בתיכון שעומדת, אתם רואים שיש לה כאן ציור, וכאן גם באמצע יש, ראיתי כאן ציור ואת התמונה הגמורה שהתלמיד או התלמידה שמו מתחת לתמונה המקורית. ואנחנו רואים מצד שמאל למעלה איך המורה מסביר לה, היא לקחה קטע קטן מהתמונה, אתם רואים את המלאך הזה מצד ימין, והתמקדה בו וציירה אותו בשמן, העתיקה אותו. אז אנחנו רואים שגם בדברים הקלאסיים של פשוט לשבת מול יצירה ולצייר אותה ולהעתיק אותה, יש המון המון למידה וחוויה והתרגשות כשיוצאים למוזיאון, זה לא כמו לצייר בכיתה. אוקיי? בואו נמשיך הלאה.
למידה פעילה, הנה, זאת קבוצה אחרת. אתם רואים שגם זה לא רק שיש מדריכה שמסבירה, שזה הדרך הקונבנציונלית, אלא כאן הילדים קיבלו איזושהי עבודת מחקר עצמאית, הם מחזיקים ניירות, הם מסתכלים על הסוס הזה מולם, והם צריכים לנתח או להגיב או לכתוב איזה רגש זה מעורר בהם, או בקיצור, לעשות עבודת חקר עצמאית על היצירות האלה. אז מצד אחד ראינו את הדבר השמרני הזה, ומצד שני אנחנו כאן כבר במוזיאון אחר, בבריטיש מיזיאום, בטייט בריטן. בטייט בריטן זה קצת כמו המוזיאון לאומנות ישראלית, אז המוזיאון לאומנות בריטית. ואנחנו רואים את הארוחה על אומנות רעיונית או קונספטואלית, שבזמנו נחשב מאוד רדיקלי להציג ריבוע שחור במוזיאון, אבל שימו לב מה כתוב שם. זה ליד היצירה של הציור השחור, ריבוע שחור, יש כאן מסגרת שהאומן כתב ככה. התוכן של הציור הזה ידוע אך ורק לאומן עצמו, והוא ישמר בסוד לתמיד, ורק האומן ידע אותו, ידע מהו. אז כך שהמוזיאונים הם גם מקום של התרסה, של שינוי, הם עמדות וכל מיני דברים שמגיעים ולא תמיד אפשר להבין אותם, והם גורמים לנו מצד אחד לסקרנות, מצד שני לחשיבה. נמשיך הלאה. מה זה ענבר? כאן שוב צילמתי איזה סרטון, אבל לא נפעיל את הסרטון, זה מסובך, אבל תסתכלו רגע על הבנות האלה. אני רואה שגם לנה ולירון כאן. אז זה יצירות, זה איזושהי עבודת מחול שבמשך יום שלם בכל שעות הפתיחה של המוזיאון, בחללים שהם חללי מעבר בין תערוכה אחת לשנייה, יש את הקבוצה הזאת של הבנות שמסתובבת על הקווים הלבנים, וכל פעם הן יוצרות איזה מין מחול ספונטני, או לא יודעת, בקיצור, מכניסות תנועה, מכניסות חיים, מכניסות אומנות אחרת לתוך המוזיאון הדומם כביכול. כן, גם אצלנו יש מפגשים דומים במוזיאונים, בהחלט. אני מראה את זה כאיזשהו סוג של רפרנס לדברים שגם קורים בישראל. אנחנו לא שונים. היה לאחרונה במוזיאון תל אביב מה שנקרא תנועה ציבורית. זה קבוצה כזאת של פרפורמנס שהסתובבה במוזיאון עם מדים לבנים, וכל פעם הם הגיעו ונחתו באיזה חלל אחר ועשו שם איזה פרפורמנס והתקדמו ועברו למקום אחר. אז כן, בהחלט, אבל אני רציתי להראות את זה כאיזושהי גישה חדשה למוזיאונים, שאומרת שאפשר להכניס חיים, אפשר להכניס אומנויות אחרות, הכל פתוח. ולסיום, אני אסיים דווקא במוזיאון השמרני מכולם, בבריטיש מיוזיאום. אתם רואים מה זה? יש דוגמה למוזיאון שהוא לא מערבי. לא, כרגע אין לי דוגמה כזאת, כי אני הייתי בלונדון, אז זה במערב. לגבי ניסיונות שדומים שקורים, ביפן אני יודעת שיש כאלה. בהחלט דברים מאוד מעניינים קורים, גם לא בעולם המערבי, גם באפריקה, אבל כרגע אני לא יכולה לשלוף דוגמאות. אבל עולם המוזיאונים הוא עולם מאוד גלובלי, וכל הזמן יש חילופי מידע ותערוכות שונות. הזמנה למגע ישיר עם המוצגים. זה מאוד הפתיע אותי. המוזיאון הזה שיש בו את המוצגים הכי שמרניים, את הווזות הסיניות, את הסרקופגים הרומיים, את המומיות המצריות, ופתאום נתקלתי, תראו מצד ימין, נתקלתי בשלט הזה שאומר hands on. המוזיאון מזמין את הקהל שלו בימים אלה ואלה, בשעות אלה ואלה, לגעת במוצג. זאת אומרת, פותחים ממש את ארון התצוגה, שמים כנראה איזה שהן כפפות,
והמבקרים יכולים למשש את המוצגים האורגינליים. הדבר הזה ממש הפתיע אותי. אני חייבת לומר שלא ציפיתי ממוזיאון כל כך שמרני כמו הבריטיש, ליצור מגע כזה עם הקהל, וממש לפתוח בפני הקהל את ארונות התצוגה שלו, וזה בעיניי מצביע ומחדד בצורה הטובה ביותר את הגישה החדשה של חוויית המבקר. זהו מבחינתי, אני סיימתי. אם יש לכם שאלות, תגובות, אז אנחנו כאן עוד איזה כמה דקות. בואו קודם כל תעשו איזה וי שאתם עדיין נשארתם בחדר, מי שנשאר, ואולי אם יש לכם עוד דברים, אני שמחה לשמוע שהיה מעניין. יופי. כמובן שזה רק התחלת השיח. השקופית הכי חשובה, שקופית הסיכום, what's in it for me, מה יש לנו מזה, מה הרווחנו מזה. אני אקריא ככה במהירות, ואני רוצה שבשקופית הבאה תכתבו מילה אחת שנשארת לכם מההרצאה הזאת. אז רק שנייה, אם דיברנו כאן על למידה חווייתית מתוך הנאה והנאה אישית, על למידה בדרך החקר, רלוונטיות, בחירה, למידה פעילה, שימוש באסטרטגיות, חשיבה כגון השוואה, שאלת שאלות, טיעון, הבעת עמדה, חשיבה ביקורתית, הצגת ידע ופרשנות, שילוב של מדיה דיגיטלית, קשר לערכים, לסביבה ולסוגיות חברתיות בוערות, קירוב והנגשת האומנות לחיי היום, התמודדות עם סוגיות טעונות. ובכן, אם יש לכם, בואו נעשה איזשהו סקר קצר, אם יש לכם איזושהי מילה, תודה, תודה, תודה. מילה ככה שאתם יכולים להכניס לתוך הסקר, להתייחס לחקלאות. לא, לא כרגע, אבל אולי בהרצאה הבאה. במילה אחת תכתבו מה, למה התחברתם. כתבו רלוונטיות, רעננות, אם אין עוד שאלות, אז אנחנו נפרד. אני רוצה להודות לסיגל, המון המון תודה. אני למדתי המון. תודה, להתראות. תודה רבה.